כשאני מסתכל על כל הגיאוגרפיה הרחבה הזאת שהיא חולשת בעצם מהמפרץ הערבי עד לצפון מזרח אירופה, איפה היית אומרת נמצא מוקד, המשקל של חדשנות טכנולוגית ורוב ההתעסקות שלך מול המדינה הזאת? אני ישר אקח את כל הגלובוס ככה שיהיה לנו יותר קל. אז יש לנו את סיליקון ואלי שבהחלט מובילה בסטארט-אפים וחדשנות וגיוסים וכך הלאה. אני לאחרונה רואה הרבה סטארט-אפים באירופה שהם מרשימים ומעניינים, הרבה יותר טכנולוגיות ולא רק תעשיות יותר מסורתיות, אלא באמת הרבה חדשנות וסטארט-אפים. כל שנה נמצאת בכל מיני תערוכות וכנסים, אז אני באמת רואה את זה קורה. ישראל בהחלט מקום טוב למרות כל מה שעובר על המדינה ככה מבחינה ביטחונית. יש הרבה חדשנות והרבה מאוד טכנולוגיות וסטארט-אפים מעניינים. אזורים שבהם יש פחות נגיד דברים כמו טכנולוגיה עמוקה, שזה אמירויות זה קלאסי בזה, אבל יש להם הרבה יותר סרוויסס או תחומי בנייה. וצירוף של פתרונות. כן, צירוף של פתרונות, פחות זה יהיה נגיד סטארט-אפ של טלפורטר, באמת פחות קלאסי.